זה כל כך מתסכל שנותנים לזועבי וטיבי ואחמד ואיימן וכל מיני אנשים אחרים לדבר בשמנו, ואנחנו בעלי הקניין, אנחנו בעלי האדמות, לא שאלנו אותם, לא ביקשנו מהם, ואנחנו בכלל מקדמים את הדברים, אבותינו התרחקו מהם כמו מאש, מקדמים את הדבר הזה יחד עם היהודים, כי אנחנו והם זה עניין שלנו ולא עניין של אותם ערבים שרוצים לפחות את המדינה. אתה יכול לחשוב מה האינטרס של חברת הכנסת זועבי להציב את זה כתנאי ליאיר לפיד, מסמך דרישות? לעשות לכם הפוך על הפוך? ולדפוק אותנו, כי הם יודעים ששמעו אותי בהקלטות שפרסמנו שביבי היה אצלנו עוד בגוש חלב, והעלינו את הסוגיה, וכל המתנגדים לנו זה הם, זה אחמד ואיימן עודי וזועבי וכל החברי כנסת הערבים מכל המפלגות מתנגדים לקו שלנו, אז הם באו והציגו את הסוגיה הזו להתערבו בעניין לא שלהם ללא רשותנו כדי לסבך את אותנו ואותכם ביחד ולדפוק את הציונות הטובה והיפה שאנחנו רוצים להראות אותה לכל העולם.